יעקב, איך נכנסת לפה בדיוק? יצא לי את המפתח הזה במייל שלי, אני... אז זה היה החדר שלו, לא? זה כבר מזמן לא החדר שלי, אני... אתה חושב שאני אעבור על זה בשתיקה, אתה לגמרי טועה. לאן אתה חושב שאתה הולך? כדי שאני מצטער טוב, זה הייתה אי הבנה. תביא את המפתח. עכשיו תביא את הפלאפון. מה? שמה אתה צריך את הפלאפון שלי? תביא את הפלאפון או שאני מפוצץ לך את הפנים. חדר סידר, כל הכבוד. קלישר, מה אתה עושה? קלישר! קלישר, נו! קלישר!